אנחנו כאן במחסום המנהרות. אני רוצה לברך את חיילי צה"ל, לוחמי מגע והשוטרים, שפועלים למען ביטחוננו 24/7. כאן עבר המחבל הדורס, וזה רק שאלה של זמן, לא הרבה זמן, שנשים את ידינו עליו. ביקרתי גם את החיילים הפצועים שלנו, אני מאחל להם, לכל הפצועים, החלמה מלאה. ואני רוצה להגיד גם משהו לאבו מאזן. זה לא יעזור לכם. לא הדקירות, לא הדריסות, לא הצליפות ולא הסתות. אנחנו נעשה כל מה שצריך להגן על ביטחוננו, לקבוע את גבולותינו, להבטיח את עתידנו. נעשה את זה יחד איתך או בלעדיך.